פרק י"ג, פסוק ד', מתאווה ועין נפשו עצל, ונפש חרוצים תדושן. מסביר הגר"א בפירושו, מתאווה ועין נפשו עצל, כלומר שהעצל מתאווה, אבל אין ממש בתאוותו, כי לא ישיג אפילו חפצו רצונו. כאן מתייחס רבנו לעצלות, אחת ממידות האדם, שההפך שלה זה זריזות. כל מידה מתחלקת, ימין ושמאל, חיובי, שלילי. כל מידה נהיה מקצוות. מידת העצלות זה הקצה האחד. מידת הבזיזות זה הקצה השני. מידת הזריזות זה המידה האמיתית, מה שנקרא שביל הזהב, אמצע. העצל רוצה הרבה דברים, שוב בכל תחום. זה יהיה קודם כל בממון, רוצה כסף, רוצה בית, רוצה מכונית, הוא מקנה בזה, מקנה בזה, מלא שאיפות, הוא לא עושה כלום. למה? כי הוא עצל. הוא עצל. כל החיים שלו רק אכזבות. רק אכזבות. הוא הולך לאיזשהו מקום עבודה, יום ראשון מגיע בזמן, שני, אחרי ארבעה, חמישה ימים מתחיל לרדת, יחי רק בחמש דקות, יחי רק בחצי שעה, עד שבסוף אומרים לו שלום. למה הוא עצל? הוא לא קם בזמן. הוא קם מאוחר. מגיע לאיזה מקום עבודה, גורר את הרגליים, גורר את הידיים. בהתחלה הוא עוד איכשהו קצת זריז, כי כבר פיתרו אותו מכמה מקומות. לאט לאט ההרגל חוזר, בסוף מזיזים אותו. הוא רוצה להיות עצמאי, שכיר לא הלך. פותח עסק, איכשהו מגרד הלוואות, מגרד השקעות, אבל לא פותח את החנות בזמן, באמצע הזמן הוא עסוק עם כל מיני דברים, הלקוחות הולכים, ואותו דבר נביא לחוכמה. רב ישראל סלנטר אמר שכולם רוצים לדעת את הש"ס, אבל קשה. טוב, הם כולם מוכנים ללמוד לילה אחד לדעת כל הש"ס, לילה אחד. טוב. אבל גם קצת לישון באותו לילה. זאת אומרת, מלאים שאיפות, אבל למה לא יוצאים תלמידי חכמים? כי הם עצלים. האלף בית, להשיג תורה, ולהשיג כל דבר, שלא תהיה טעות. זאת הזריזות. זה הציות לזמנים. זאת המשמעת העצמית. וכל דבר שהוא. כל דבר שהוא. היא הפעם שלימדתי בישיבת אופקים, איזה בחור אחד. הוא היה חוצניק, הוא בא מיוחד מאמריקה, וזאת הייתה הבעיה, עליות וירידות. היה מתמלא חשק בא בזמן, קם מוקדם, קם לתפילה, לאט לאט יורד, חיפשת אותו. היה לו לישון, יודע מתי, שתיים, שלוש, קם בעשר, עצלות, עצלות הייתה. טוב, בסוף אמרתי לו, בוא ניסע אצל הסטייפר, זכרונו לברכה. נסענו, אמרתי לו, אב, זאת הבעיה של הבחור הזה. יש לו שאיפות מאוד חזקות, הוא עוזב את הבית, הוא בא מאמריקה, הוא רוצה, אבל הוא לא מצליח, שום דבר. אמר לו הסטייפר ככה, בוא תשמע מה שאני אגיד לך. תדע לך, בשום דבר לא תצליח אם לא תהיה לך מידת זריזות. בוא נתחיל, אמרנו ככה. יש מקולת, אתה יודע, יש מקולת. מוכר דברים. אתה יודע מתי הוא קם? בחמש הוא כבר בחנות, הוא כבר גמר להתפלל, הוא כבר כאן. בחמש מתחילים להגיע ספקים. כאן מגיע תנובה, מביא לו חלב. כאן מגיע משאית עם לחם, מוריד לו לחם. הוא צריך את הכל לפני אנשים באים. כבר התחיל לסדר, ושש כבר באים הקונים, ואין לו זמן לנשום, מוכר, מוכר, הכל.
מגיע צהריים, סוגר את החנות, עכשיו הוא צריך להתחיל לסדר את המדפים. זה חסר, זה חסר, זה חסר. עוד לא גמר את כל זה, להוריד את הבקבוקים, לסדר את המדפים, וואה, נגמרה הפסקה צהריים. שוב באים אנשים, הוא צריך לרוץ, לתת, בקופה, עובד, עובד, שבע, שמונה בערב, סוגר, הוא לא הולך הביתה. הוא צריך עכשיו לשום את כל החובות, מה הוא יזמין מחר? ואחרי הוא ספקים, כמה לחם, כמה משקעות, כמה דברים. הוא יושב, לוקח רשימות, מגיע הביתה גמור. בוא, אתה רוצה צבא, בוא אני אגיד לך מה זה בצבא. הסטייפלר היה בצבא הרוסי, קחו אותו בכוח בסיביר, שם כפול האוזניים, איזה הוא נהיה, כמעט הוא לא שמע כלום. זה קרה כמתקים. ואדם בצבא אמר, אתה יודע וקם, בשלוש, ארבע בבוקר, מהירים אותו, תרוץ, קיץ, חורף, גשם, שלג, אין חוכמות. אין לו הפסקה, אפילו מכולת. כל היום תרוץ. תקפוץ כאן, תערוץ שם, תעשה זה, אין לו זמן לילה אפילו. יכולים להגזים אותו ביום ובלילה. ואם הוא לא יעשה זה, קחו אותו לעונש, קחו אותו למשפט, קחו אותו לבית סוהר, בצבא. אין לו ברירה, צריך לרוץ. ככה הוא ספר לו שלוש, ארבע, חמש דברים. אבל אז בוא, שתבין, אתה גם בלימוד, גם בישיבה, צריך לקום מקדום, צריך ללמוד בזמנים, צריך הכל. אבל אתה נוחת לא בשלג, לא ברוח, לא בקור, לא בסכנת חיים, לא רב עם לקוחות. יש לך את הפלטפורמה הכי טובה, אבל אתה חייב למשמעת עצמית. וגם אם תעזוב את הישיבה, העצלות תהיה באוכריך. ככה, זה מה שהוא אומר כאן. מתאווה ואין. העצל מתאווה ולנוש בתאוותו, כי לא ישיג חפצו רצונו. כל בחור ישיבה תיאורטית, אבל ישיבה, רוצה ללמוד, רוצה להיות תלמיד חכם, רוצה לדעת, רוצה להספיק. אבל זה לא יוצא, למה? עצלות. לכן כותב החזון איש באיגרת. כל אותם גאונים, עילויים, מבריקים שראינו אותם בצעירותנו בישיבות, הם לא נהיו גדולי הדור. לא נהיו. איפה הם נעלמו כמו מטאור שנופל מהשמיים? מי הם גדולי הדור? אותם אנשים שהיו מתמידים. מתמידים, ככה כותב החזון איש. אתם יודעים מה זה מתמיד? אנשים חושבים שמתמיד זה שיושב ולומד ביום ובלילה. אמר רבי ישראל סלנטר, מתמיד זה אדם שלומד תמיד באותו זמן. מי לנו גדול מרבינו? הרב אלישיב זה יחזיק לך. הוא ידע עצמו שהוא לא חיסר בשינה אפילו לילה אחד. שהוא לא יחסיר מעודו אפילו ארוחה אחת. אפילו בליל שבועות הוא הולך לישון. היה לו סדר יום קבוע. הוא היה קם בשלוש בלילה. כל היום מסודרת לו כמו שם. לא מצבת לו דקה אחת שהיא חרגה מזמן. הכל. 10:30 הוא הלך לישון, גם בחתונה של הילדים שלו. הנה כאן העידו רבים, כשהוא חיתן את הבן שלו. כשהוא חיתן את הבת שלו. כאן הרב של השכונה, רב עזריאל, אויר בדל החיים. היה נשוי בת של רב אלישיב. אז כדרכו, אם הוא הלך לישון ב-10:30, ב-10 הוא התחיל להיערך כבר לשינה. נו, אז הוא היה צריך לצאת בחתונה ב-9:30. המחותן, רב שלמה זלמן נוירבך, זכר צדיק לברכה, התחנן לפניו, תראה עוד לא הגיעו ארוחים בכלל. תעשה טובה, תישאר. אז הוא נשאר עוד כמה דקות. והכל המסודר. בשעתו, כשפינו את גוש קטיף, הייתה בעיה עם בית הכנסת שם, האם להרוס אותם או להשאיר אותם לערבים שהם ירסו אותם. היו חילוקי דעות, לא יודעו מה לעשות. ואז החליט שר הביטחון אז, הוא לא ידעתי, מופז, שהוא הולך לשאול את הרב אלישיב,
כיצד לנהוג באותם בתי כנסת. ואני אומר לכם סיפור מכלי ראשון. מהנכד שלו שהוא ניהל לו את כל הסדר היום. הרב הייתה לו קבלת קהל כל יום בדיוק 45 דקות, לא 46, 45. הכל היית לו בדיוק. טוב, אז אתם יודעים, אתם לא הייתם שם. היו מחכים בחדר החיצוני, והנכד אמר למי שאמר, תיכנס אתה, תיכנס, ולהיות אצלו דקה אחת זה היה הרבה. כל אחד ישר הנכד גירש לנוצא, שעוד אנשים. אבל מה שר הביטחון? הוא לא יכול לבוא עם כל עמך. טוב, באמת, לתת לו כבוד, שישב, הציג את הבעיה. אז קבעו לו, יוצא מהכלל, הוא יבוא בתשע. באופן אישי הוא יושב מרב. פתאום בשמונה מגיע טלפון, שר ביטחון, שר ביטחון, כנראה שזה אירוע, משהו, הוא לא יכול להגיע בתשע. אולי אפשר לדחות את זה לתשע וחצי. אמרו לו, אם תבוא בתשע בדקה לא תיכנס. הוא היה צריך לשנות ולהתאים את עצמו לזמן של הרב. כי הרב לא התאים את עצמו לזמן של אף אחד. זה המידה. ההפך, ההפך של העצה, לא את לו מושג. זאת עבודה שבאדם צריך לעשות, זה גדולי הדור. ואני יכול לתת לכם עובדות בכולם. הכל היה בזריזות. אומר מסילת ישרים, מלמד שכל מעשיהם של צדיקים בזריזות. שנאמר, ולבקר רץ אברהם, אדם זקן, בן 99, ביום הכי חם בהיסטוריה, ביום השלישי למילתו, בקושי אפשר לשבת, בקושי ללכת צעד. הצל לא משיג, ותמיד הוא מתוסכל, וברוב פעמים גם עוצבן, והוא כועס על אשתו, ועל הילדים, ועל ההוא, ועל ההם, כי הם אשמים. לא, הם לא אשמים, אתה אשם. אתה אשם. כי אין לך מידת הזריזות. היא מפתח לכל קידום בכל מקום שהוא בעולם. רוב האנשים נמצאים תמיד באיחור. הוא יאחר לאוטובוס, הוא יאחר לכאן. ההנהלה של הרכבות בארצות הברית, לאחר בדיקה ארוכה, הגיע למסקנה שאנשים מאחרים לרכבת ואנשים פירושו רבבות, מאות אלפים, בדקה. כי בהם יותר, אז נו, טוב, הרכבת זה עוד רבע שעה, עוד 20 דקות, אני אגיע. נו, אתה מפספס. מה הם עשו? גלה לכם סוד. הזמנים שמופיעים בלוח הזמנים של הרכבות הוא לא נכון. הוא דקה וחצי יותר מוקדם. דקה וחצי הוא יותר מוקדם. ואז אנשים מגיעים, כי הרי הוא בחר בדקה. אז בכוונה, זייפו את הלוח, בנו דקה וחצי יותר מוקדם, כי זאת העצלות, אתם שומעים? ולמה זה העצלות? כותב מסילת ישרים. האדם הוא מאפר. אפר שוכב כל הזמן על הרצפה. לכן הוא עצל. הוא עצל. האדם. וזה רק האדם. תוכלו לראות בטבע, זה לא ככה. כל חיה, כל ציפור, כל זה, יש לו את הזמנים שלו, ותבדקו. אנחנו עושים ברכה בבוקר. הנותן לסרבי בינה להפכים ביום ובלילה. היום אתם לא שומעים אותם, אנחנו באזור עירוני, אין תרנגולים. התרנגולים כל יום בבוקר קמים באותה שנייה, לא באותה דקה, באותה שנייה. איך שיש הבדל בין האור לחושך. אבל בדיוק. הייתה תקופה, נתתי הרצאות במקום נקרא מושב חמד. ויש שם הרבה לולים. ואדם אחד שהוא איש מלומד עם תוארים אקדמיים, יש לו לול גדול, הוא למד הרבה בתחום הזה של התרנגולים. הוא סיפר לי שהוא רצה לבדוק את זה, אם זה נכון. מה הוא עשה? הוא לקח טלפונים של אנשים בעלי לולים. מסביב לכדור הארץ. קיבל. הוא טלפן להם מתי התרנגול קרקר אצלכם. אם יש לנו הרי לוח אסטרונומי, מתי הזריחה, מתי כל דקה, כל סגור הארץ.
כמו נתנות לוח אסטרונומי, קלאסיק. והוא ראה שבדיוק בכל כדור הארץ, הרי אנחנו יודעים, אנחנו מחלקים את זה למשבצות, 24 משבצות. של כל שעה. התרנגולים קרקרו בכל המקומות באותה שעה. כשעוד שעה, עוד שעה, באותו זמן, באותה נקודת זמן שמבדילה בין האור לחושך. ולמה אף תרנגול לא ישן יום או איזה חצי שעה, לפחות הבוקר? אמר לו, כי הוא תרנגול. ובשביל זה עושים את הברכה בוקר. למה עושים את הברכה? זה תרנגול. שמאנם מלמד את עצמו, מה תרנגול יכול לקום, למה אני לא יכול לקום? הוא קם כל הזמן. התשובה היא לא יצרה. אז זאת הבעיה. זה מה שהוא אומר כאן. מתאווה בעין. יש לו תאוות, יש לו רצונות, וזה יוצר רק הבעיות בפרנסה. זה יוצר לא פחות בעיות בחיי המשפחה. יש אנשים חושבים, האישה תקום בשש בבוקר לעבוד, אבל הוא ישן עד שמונה. זה לא ימשך הרבה זמן. יש אנשים חושבים שהוא יגיד לילד, אתה תלך לבית ספר, אתה תלך תלמוד תורה, אתה תלך בשבע, ואני ישן אתפלל במניין של תשע. זה לא ימשך אחרי זמן. זה לא ימשך. הוא יקבל פתקים מהחדר, על ילד שלך במוחר, למה? כי חסר המופת האישי. חסר המופת האישי. האישה תהיה מתוסכלת, למה אני צריכה לקום קדם? הוא ימשיך לישון? יערר את היחסים. זה מה שהוא אומר, אין. למה? יש לו את העצלות. חושבים שמידות רעות זה רק מידות אקטיביות. מרבית, צועק, מקלל, אני יודע מה. לא. זאת מידה פסיבית, העצלות. אבל היא אם כל חטאת. היא אם כל חטאת. אדם לא יעלה לא בתורה, לא בכסף, לא בצבא, לא בשום דבר שהוא. אז מה בן אדם צריך לעשות? להסתכל. תראה. כל יום האוטובוס מגיע בבוקר, בארבע וחצי, בחמש, בשש. הנהג הזה קם כל יום בארבע וחצי בבוקר, נוסע לתחנה איפה כל האוטובוסים עומדים, עולה לאוטובוס. תראה לך כל החברה, כל הציביליזציה. כל הציביליזציה, כמו שאמר סטייפר, לא יודע אותו אחד. אתה סך הכל נדרש לבוא בזמן לתפילה, לסדר, לכל. וסטייפר לא כותב במכתב, בקריין דיגרטה. שמישהו כתב לו, לא מישהו, שכמה אנשים כתבו לו שאלות. אני רוצה להיות תלמיד חכם גדול, לדעת לשעת ודי שולחן ערוך, כמה שעות אני צריך ללמוד ביממה. עכשיו יכתוב לו, מי יודע, כתבו לו סטייפר ככה. אתה תלמד ארבע שעות בבוקר, סדר א', מתשע עד אחד. אתה תלמד ארבע שעות אחרי צהריים, משלוש עד שבע. אתה תלמד שעתיים בערב, עשר שעות ביום. אני ערב לך שתהיה תלמיד חכם גדול. אבל בתנאי, שכל יום באותו זמן, אבל בתנאי, באמצע לא תעשה כלום. בארבע שעות האלה כלום. לא קפה, לא דיבור, לא סיפור, לא סלע לכלום. תהיה נעולה למטרה, אני ערב שתהיה תלמיד חכם. אתם שומעים? מה זה נקרא? זריזות, זה נקרא זריזות. זה נקרא מתמיד. תמיד באותו זמן תעשה את אותו דבר. היצרה מבלבל לך. מבלבל לך את הזמנים, תלמד בלילה, תשם ביום, תבוא לכאן, תאחר את התפילה, תירוצים כמובן יהיו תמיד. אבל עצלן אתה תישאר. עצל תהיה, מה זה? זה מה שאומר. את הרצונות שלך אתה לא תוכל להקשיב. תהיה עצל, לא יהיה לך גם לקוחות בחנות. אנשים חושבים שלומדים, ויוצאים רק לעשות טלפון אחד, רק לעשות טלפון שני. אני עקפתי אחרי אנשים במכולת, אף פעם לא ראיתי שאיזה מוכר בעל חנות עוזב את הקופה ויוצא לעשות טלפון. הרגע למה הוא לא מכיר אנשים? אין לו טלפון חשובים? אם הוא יעשה את זה, הקליאנט הזה יותר לא יבוא, ילך למכולת השנייה. מה, אני צריך לחכות לך כאן? לא.
אז למה בלימוד כן? התורה פחות חשובה מהקופה של המכולת? לא. אז זה יצא לך, אחר כך הוא רוצה לשאול, אז למה אני לא תלמיד חכם? אז למה אני לא זוכר את הגמרא? אז למה אני לא מבין את השיעור? אז למה החברותה שלי לא רוצה ללמוד את זה? קטן שלי. אתה לא מתגבר על הרצונות השליליים שלך. אתה לא מתגבר. ולכן אדם צריך ללמוד את זה. העבודה של אלה שעובדים במכונית של הזבל היא לא הכי סימפטית בעולם. ראיתם אותם, רוצים מפחים, עומדים עם אף בתוך האוטו של הזבל, אבל עובדה, הם באים כל יום מוקדם, ותסתכלו איך הם רצים בזריזות על הכביש. הם בתחרות, לרוץ מהר מהר לפני המסעית, להוציא את הפחים, להחזיר את הפחים, הם רצים, מה זה זריזות? לעבודה כל כך מאוסה. שהכנסתה היא לא מי יודע מה. נו, אז אתה, בחור ישיבה, עוסק במלאכה מכובדת, עובד אצל הקדוש ברוך הוא ישירות, לא אצל איזה זבלן, נהג מסעית. את הקדוש ברוך הוא, לחזות בנועם השם, אז איפה הדרבון שלך? איפה הזריזות שלך? איפה? איפה? גורי רגליים. אז מה זה אחרי זה אתה שואל, למה אני לא תלמיד חכם? למה אני לא מבין? זריזות, א' בזה זריזות. כשבאתי לישיבה, קרא לי המשגיח ללוח מודעות, אמר, אתה רואה את הלוח מודעות? אתה תקפיד לקרוא את כל המודעות. א' ב' של עלייה בתורה, לציית לכל הזמנים כתובים מודעה. אבל אי אפשר לבוא בדיוק, זה נכון. אז גם תקדם ביטחון, מקדם ביטחון, תבוא 10 דקות לפני זה. אבא שלי זכרונו לברכה לימד אותי, תדע לך, אתה צריך לחכות תמיד לאוטובוס, האוטובוס לא יחכה לך אף פעם. אז איפה האוטובוס יחכה? זה זכותו. אתה תאחר, הוא לא יהיה לך. נמצאנו לבדים, הזריזות היא יסוד מפתח לכל הצלחה בחיים בכל תחום. גם בתוך הזוגיות, גם עם חינוך ילדים. בכל מצב שהוא. לכן תראו בתורה הקדושה, הכל בנוי על זמנים. זמן קריאת שמע ככה, זמן תפילה ככה, זמן מנחה ככה, זמן שבת ככה, ככה. וככה מלמדים את הילד. אצלי, בבית, הילדים קמו בין הזמנים, או מה שקוראים בחופש הגדול, באותו זמן של הבית ספר. אותו זמן. אתה עייף אחרי שאתה ללכת לשום. סיפר לי שכן שבא לנחם אותי אחרי שאבא שלי נפטר. הוא היה קם כל החיים ב5:30, רץ לכנסת, חוזר, הולך לעבודה. טוב, חג הקורבן הזה, כן, זה לפנסיה. אז השכן, שהוא גר קומה מעלינו, לא תחתית, זה תימני אחד. ואמר לי, תדע לך, חסרים לי הצעדים של אבא שלך. אמר, ב5:30 הייתי שומע אותו כל יום, גם כשהוא כבר היה בן 80, גם בן 85. לא היה לו למה למהר. והיה לבד הבית, אמא שלי נפטרה צעירה. אותה זריזות, אותה ציוד לזמנים. אז כשאתה תעשה את זה, גם הילדים שלך עשו את זה. עשו את זה. אבל אם אתה לא תעשה את זה, איך תדרוש את זה מהם? אז הם יהיו עוד יותר עצלים משאתה. וההמשך, כמו שאומר גם, אנשים מתוסכלים. עבר השנה, 20 שנה, הוא דורך במקום, אולי קצת נסוג אחורה, וזה כבר יש לו מכונית, וזה כבר יש לו פנטאוס, וזה ככה, ובתורה, זה כבר יודע את כל השס, זה כבר יודע מסכת, זה כבר יודע ככה, זה כבר מגיד שיעור, איפה אתה? אז הוא מתוסכל. ותסכול יביא לעצבות, או לכעס, לכאן ולכאן, הרס. אז תראו ותבינו מה שאומר כאן שלמה המלך. נפש חרוצים תדושן, אבל הזריזים, אומר הגר"א, לא די שישיגו רצונם ותהנה נפשם, אלא אף העצמות שלהם ידושנו. אתם שומעים? עד העצמות.
נפש חרוצים תדושן. אפילו העצמות שלה. למה? הוא חרוץ. מה זה חרוץ? אומר הגר"א זריז. חרוץ. בפסוקים רבים בספר משלי מתייחסים לנושא הזה. לך אל נמלה עצל, אומר שלמה המלך, ראה דרכיה וחכם, אשר אין לה שוטר וקצין, אגרה בקיץ לחמה. תתבוננו, מה הוא אומר? תתבונן בטבע ותלמד. תתבונן בזבלן ותלמד. תתבונן נהג אוטובוס, תתבונן בתרנגול, תתבונן בנמלה, תראה. לך אל נמלה עצל, אומר שלמה המלך. נמצאנו למדים את התועלת הגדלה שכל אחד ישיג בכל תחום שהוא ירצה, בתנאי שיהיה דייקן מתמיד ללא שום חריגה, ללא שום חריגה. אני למדתי אצל רב שלמד תורה יותר מ-60 שנה, הוא לא יחר פעם אחת, הוא לא יחסיר שיעור פעם אחת, גם ב-40 חום. שאלו פעם את פוסק הדור הרב ווזנר, במה הוא זכה שהוא יריך ימים בצלילות הדת עד גיל 103? אומר, אני חושב, בגלל שלא איחרתי אף פעם לתפילה בישיבה, תלוי ישיבה. בשבע הוא היה שם כמו שעוד, אף פעם. גדולי דור. ומהם צריך ללמוד. נפש חרוצים תדושן, אפילו העצמות, אפילו העצמות. זה רכישת הרגלים, רכישת הרגלים בצורה נחושה, בצורה נחושה. אז בעזרת השם, הבא לתאר מסיים לו, אז השם עוזר לו שיוכל להוציא את הדברים אל הפועל ולהשיג את היעדים שהוא יציב לעצמו. פסוק ה' דבר שקר ישנה צדיק, ורשע יביש ויחפיר. אומר הגר"א, דבר שקר ישנה צדיק, הצדיק שונא דבר שקר, מכל וכל אפילו לשמוע. אפילו לשמוע. כמו שכולנו שונאים ריח רע. כל אחד שיש ריח רע הולך למקום אחר, זה מפריע לו באף. אצל הצדיק הרבה יותר מפריע רע רוחני, הרבה יותר. אוהבי השם שנאורה, אוהבי שנאורה. והאמת שזה כתוב בתורה שבכתב, שקראנו השבוע, מדבר שקר תרחק. על שום אווירה לא כתוב תרחק. לא כתוב מנבלה תרחק, מחלב תרחק, לא כתוב על שום דבר. מטריפה תרחק, כתוב לא תאכל, זה הכל. לא תאכל טריפה, נבלה, ארנבת וכדומה. אין שום סיבה להתרחק. רק על דבר אחד, מדבר שקר תרחק. אז אנחנו רואים שאצל הקדוש ברוך הוא, השקר הוא הדבר המאוס ביותר. לכן נתתי את הדוגמה, כשאנחנו רואים דבר לא טוב, אנחנו מתרחקים, בין אם זה מחמת הריח, או דבר מגעיל בעיניים, אנחנו מתרחקים. אז ככה גם כאן, הצדיק, אומר הגר"א, שונא דבר, דבר, אפילו לשמוע. אפילו דיבור של שקר הוא לא יכול לשמוע. הוא לא יכול. למה? מה כל כך חשוב כאן? בשאלה הקדוש כתוב שלא להקפיד עם ילדים על כל מיני דברים שעושים, לסלוח, לוותר, חוץ מדבר אחד, שקר. אם הילד משקר, להעניש אותו במלוא התוקף. וזה למה מסביר השאלה הקדוש. כל אחד עושה טעויות, ככה, עבירות, אז צריכים להסביר לילד ולשכנע אותו ולחנך אותו וכדומה. אבל זה הכל אם הוא אומר את האמת. ואם הילד לומד לשקר, אז הוא לא יגלה לך מה הוא עושה.
כל העבירות הוא יעשה, ישמור אותם בסתר, לא תוכל לתקן אותם. ולא, הרופא הטוב ביותר בעולם לא יכול לרפא מחלה שלא גילו לו שהיא קיימת. ראשית, אתה צריך לחשוף לרופא את המחלה, זה אומר השלה. אז אם הילד ידע שלא מענישים אותו, הוא יגלה לאבא, לאמא, את הדברים הלא טובים שהוא עושה, ואז הם ידאגו לתקן את זה ככל האפשר. אבל אם הוא משקר, הכל עבוד. לכן לקפיד עליהם את המידה של האמת, המידה שלהם. וברור חז"ל, חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. א', זו האות הראשונה, באלף בית. ת', האות האחרונה. מ', האות האמצעית. אמת. זו חותמו של הקדוש ברוך הוא. הוא אמת וחותמו אמת. כל המציאות של הקדוש ברוך הוא זה אמת. ונמצא שאדם שאוחז במידת השקר הוא מתחק מהקדוש ברוך הוא. ובכל הראשונים יריחו בזה הרבה הרבה. מי שערי תשובה ומסילת ישרים, ואיזה ספר לו, איזה ספר לו. אז כאן יש חידוש. הצדיק לא רק שהוא לא אומר שקר, הוא גם לא יכול לשמוע את זה. זה עושה לו רע באוזניים. עושה לו רע באוזניים. הוא הולך למקום אחר. עד כדי כך אמרו חז"ל, לכל אצבע יש תפקיד. לא סתם נבראו לאדם מספר אצבעות, כל אצבע יש לו תפקיד. אז אמרו חז"ל, התפקיד של האצבע הקטנה האחרונה מה? אם באדם שומע לשון הרע, רכילות או שקרים, שיכניס את זה בעיניים. זה אטמים. כל אדם מצויד באטמים טבעיים. אז הצדיק אפילו שקר, הוא לא יכול לשמוע. פעם באה קבוצה של ילדים בר מצווה מאיזה תלמוד תורה אצל ראש הישיבה רב אהרן לייב זכרונו לברכה ואמרו לו שהם מבקשים שימליץ להם על איזה קבלה שהם יקבלו על עצמם לכבוד הבר מצווה. אז הוא אמר להם תקבלו על עצמכם לא לשקר אף פעם. או סמכו. חשבו מי יודע מה ייתן להם ללמוד כל יום שתי דפים, עשרה דפים, משהו קשה, תמכו. חייך כדרכו, אתם בכלל לא יודעים איזה קבלה קשה קיבלתם על עצמכם, איזה קבלה קשה. תמיד להגיד את האמת, תמיד להגיד את האמת. פעם נפגשו שניים גדולי הדור. האחד ליטאי, רבי יעקב קמינצקי, ראש ישיבת תורה ודעת בארצות הברית, והאחד האדמו"ר מסאטמר, זכר צדיק לברכה. ושאל רבי יעקב קמינצקי את האדמו"ר, באיזה זכות ניצלת בשואה? עלו הרבה הרבה ניסים בבריחה מהגרמנים. והיחיד מכל הצדיקים והאדמו"רים שהצליח לשמור גם את הזקן שלו. שלא גילחו. כולם גילחו, כל אלה שניצלו, שבאו לאושוויץ גילחו את כולם. אז הוא אמר שהוא חושב שאף פעם הוא לא הלך לישון כל השבוע. ישב ולמד, נרדם, תורר, המשך ללמוד. מיטה רק בליל שבת. כל חיים שלו ככה. הוא היה גאון הגאונים. גאון הגאונים. וגדול בעלי החסדים של הדור. חסד במיליונים. וכל התורה כולה רכה בראשו על כל פסיק ונקודה. כל פסיק ונקודה. אז שאל את רבי יעקב קמינצקי, ומה אתה ניצלת? זכות מה? אמר לו, אני חושב, בגלל שלא אמרתי כל החיים שלי אפילו פעם אחת שקר. היה דבק במידתו של יעקב, יעקב קומינסקי, אמת, תיתן אמת ליעקב, תיתן אמת ליעקב. וכמובן שזה דבר מאוד קשה. שוב, שלא תהיה טעות, בכפוף להלכה.
כי ההלכה במקרים מסוימים מתירה לשקר, במקרים מסוימים מחייבת לשקר. חייב אדם לשנות מפני דרכי שלום, חדו. ודאי שבמקרים אחרים, כמו פיקוח נפש וכדומה. כי גם המושג אמת ביהדות הוא כפוף להלכה. וכשההלכה אומרת לשקר, אז השקר זה האמת. כמו שאמרה רבקה אמנו ליעקב, שנאמר לה בנבואה שעליו לקבל את הברכות בדרכי שקר. אז הוא מיד עשה את זה. הכל כפוף להלכה. להבדיל מהאמת הפילוסופית, גדול הפילוסופים של העידן המודרני, קאנט, גרמני אחד, מנואל קאנט, אז הוא קבע 10 כללים, נורמות להתנהגות מוסרית. אחד זה אמת. ושם הוא כותב, אם עכשיו אדם בורח מחמת שרוצים להרוג אותו, איזה טרוריסט, איזה פושע, רץ אחריו, הוא מגיע לבית שלך, אפשר להיכנס, למה לא תכנס? אפשר להתחבות בארון, מישהו רודף אחריו להרוג אותו. בבקשה, תכנס בארון, תכבד. אחרי זמן קצר מגיע אותו רודף, אותו טרוריסט, אותו פושע, אומר, תגיד, במקרה נכנס אליך איזה בן אדם הביתה, כן, יעבור. נכנס. הוא, איפה, הוא במקרה התחבא בארון? כן. אסור לשקר. אז הוא יתפוס, תהרוג אותו. לפי התורה, זה מסייע לרצח. לא רק שמותר לך לשקר, אתה חייב לשקר. חייב לשקר, להציל את האדם הרודף שלו. זה אמת כפופה להלכה. למה? למה? כי האמת היחידה זה רצון השם. אין אמת. תיתן אמת ליעקב, הוא נותן את האמת. האמת האמיתית זה רצון השם. אז לכן כשבאותם מקרים נדירים, הרצון השם שאתה תגיד את השקר, אז זה האמת. כי זה הרצון השם. והאמת זה השקר, כי זה נגד רצון השם. זה מה שהוא מסביר כאן. והרשע אבל, הרשע אם שומע דבר על אדם צדיק, אף שהוא יודע שהוא שקר, הוא יביש ויחפיר. לצערנו אנחנו מכירים את התופעות האלה לא מעט, הרבה מאוד. שהרשע הוא שומע איזה סיפור, איזה עלילה, איזה לשון הרע ככה טובה, שמינה, על צדיק. אז קודם כל, אסור להאמין ללשון הרע. ב', גם בספק, יש מצווה דאורייתא, לדון כל אדם לכף זכות. אפילו עם 90% שהסיפור הוא אמיתי, והוא עשה דבר רע, וזה לא 100%. יש 10%, תסתכלו בחפץ חיים. מצווה דאורייתא, בצדק תשפוט עמיתך, לדון אותו לכף זכות. לדון לכף זכות. אבל אפילו כאן מדובר, הוא יודע שזה שקר. הוא מספר את זה. הוא מפיץ את זה. למה? כי אוהבים שקר, מה נעשה? זה עולם השקר. רשע, אומר שלמה המלך, יביש. יביש זה עושה ריח לא טוב, לא טוב. הוא האנס שלו להחלך אנשים. להחלך אנשים. מין תאווה כזאת. מין הנאה סדיסטית כזאת. לספר על אנשים. ובייחוד על צדיקים. כי לספר על ההוא, כולם יודעים שכולם גנבים ושקרים ונוכלים ואני יודע. אבל כאן אתה חושב אותו כצדיק, זהו, אני אספר לך עליו את סיפור, אתה תשתגע. הוא אוהב להחלך. אבל בזה זה לא נגמר. כי מתחילה מביש אותו בעיני הבריות ומפרסם לכל. אחר כך כשרואה אותו, הוא מחפיר ומבייש אותו בפני רבים. למרות שהוא יודע זה שקר.
הוא יצעק עליו ככה וככה ברבים, יביש את פניו, ילכלך אותו, ישמיץ אותו, הכל. ככה זה הרשע. בעזות מצח. עזות מצח שאינה יודעת גבולות. השמצות. נוראיות. ואני מכיר הרבה מכיר. היה מעשה. בערך לפני איזה 45-50 שנה. כל המדינה רעדה על זה. יום אחד הודיעו ביום ראשון, יום ראשון בבוקר ברדיו, שאתמול ברחביה, בחוף זה וזה, עבר אחד קושי, הוא נפל בכביש והתעלף, מישהו נכנס לבית של אדם דתי וביקש טלפון, אז הוא לא היה טלפון מנהדים, התקשר למגן דוד אדום, הנה בן אדם נפל, מתעלף בכביש, כל עמות מיודע עולה בתקפת לב, והוא אמר לו, תשמע, בשביל גוי אסור לחלל את השבת. הוא לא נתן לו להתקשר בטלפון. וכל המדינה רעשה, מה זה כאן הדתיים, איזה דת זה, איזה אכזריות, הבן אדם בכביש הולך למות, איזה אפליה, איזה יחס לגויים, וקיצור. עד שיום אחד, אדם מסוים, היה לו משרד פרסום. הוא הולכת לבדוק. הוא התקשר למשטרה. תגידו, בשבת זאת קיבלתם איזו הודעה, קריאה, שזה בן אדם מתעלף, נפל? לא. מגן דוד, תגיד, קיבלתם איזו הודעה שבאותו יום, בחוף זה, במקום זה, מישהו מתעלף? לא. קשר לשלושת בתי החולים של ירושלים, הדסה, ביקור חולים, שערי צדק? לא. לא היה ולא נבחר. קם בן אדם והמציא סיפור. והסיפור הזה שפך את דמם של כל החרדים. הביש אותם. אתה מבין איפה זה הולך? זה פתגם בשפת העיתונות. אם אין חדשות, אז ממציאים אותם. לא בעיה. אבל אנחנו מדברים כאן עכשיו ברמה אינדיבידואלית. אני לא יודע אם יצא לכם לראות. לצערי יצא לי. גם לשמוע וגם לראות של אנשים שממציאים שקרים, בייחוד על צדיקים, בייחוד על צדיקים, וגם אחר כך מלבינים את פניהם ברבים, וזה כלל לא היה. איך אומר הפתגם? לך תוכיח שאין לך אחות. לך תוכיח. אז אתם רואים שזה לא מקרה נקודתי. אני חשבתי, תראה, זה בן אדם נוכל, כנראה יש להם תיק, כנראה יש להם חשבון, אולי פעם הצדיק הזה עשה לו משהו, אולי אמר עליו וכדומה. עד שהגעתי לכאן, וראיתי שזה לא דבר מקרי, זה דבר טבעי. זה דבר טבעי. מידת האמת היא בדיוק הפוכה. כתוב פרקי אבות, פרק רביעי. בן עזאי אומר, אל תהי בז לכל אדם, ואל תתחיל שום דבר. אין לך אדם שאין לו זמן, ואין לך דבר שלו מקום. לא לדבר רע על אף בן אדם, גם על מי שרע. מה יצא לך שאתה מדבר? אל תהי בז לשום בן אדם. חכה, יום אחד תפגוש אותו בסיבוב. יום אחד תפגוש אותו בסיבוב. יום אחד בן אדם מגיע לפקיד מס הכנסה, או לאיזה שוטר תנועה, זה הבן אדם לפני 20 שנה בייש אותי. לפני 20 שנה פגע בי, עכשיו אני אסגור אותו חשבון. אין לך אדם שלו שם. אז בשביל מה לך בזאת אנשים? מה לך בזאת אנשים? אל תתחיל שום דבר. לא יצא מזה טוב אף פעם. שמה? אז אנחנו רואים מכאן שזאת לא תופעה פרטית שאני ראיתי את ההוא, את ההיא, את ההם. זה חלק מהרשע. רשע יבאיש ויחפיר. והצדיק לעומת זאת לא רוצה לדבר. לא רוצה לדבר.
דבר שקר אסנת צדיק. הוא רואה, מדברים על זה שקרים, אני כבר לא מדבר על לשון הרע והכחילות, זה הרבה יותר חמור. אפילו שקר, הולך למקום אחר שלו. יאהבי השם שנורא. עד שהשם יעזור לנו שנצליח לשמר מכל הדיבורים האסורים, הלא טובים, ובא לתאר, מסיים בידו.